שהלימוד שלו יש לו ערך גדול, מפני שהנושא שלו הוא חשוב מאוד, כמו עיון באלוקות. כלומר, זה לא בדיוק כמו שאומרים, מהי נפקא מינה למעשה. אין נפקא מינה למעשה. כמובן שיש ריבונו של עולם, ודאי זה הנפקא מינה למעשה הכי גדולה שבעולם. אבל דובר בעיון, בלימוד, ספרי אמונה, אין לזה השלכה למעשה. ובנפש, לחקור את נפש האדם, את כוחות הנפש, יצר רע, יצר טוב, כל מה שכתוב הרבה. בספר התניא, שכל, מחקרים איך פועל השכל, שכל נכון, שכל לא נכון, וכדומה, מעניינים נשגבים. זה לימוד שיש לו ערך עצמי, לכן הוא חשוב. יש מין לימוד שהנושא שלו אין לו ערך נכבד מצד עצמו, כגון מה אני מברך אחרי על עוגה כזאת. מה, זה לא חשוב? לא אמרנו זה לא חשוב, אבל אין לו ערך נכבד מצד עצמו כמו הלימוד הקודם, אלא יש לו ערך בתור אמצעי, לא בתור מטרה. כי אם אני לא אלמד הלכה, לא ידע לקיים הלכות, אז אני אעשה עבירות. אז לכן חייבים ללמוד הלכה למעשה. צריך ללמוד הרבה הלכה וגמרא וכולו, אחרת לא יודע מה לעשות. מכל מקום הוא חשוב מפני שמועיל מצד המעשה והתכלית, המטרה היוצאת ממנו. זה סוג שני. יש אומרים, יש סתירה ידועה, אישה פטורה מלימוד תורה. ושיננתם לבניך, לבניך ולא לבנותיך. אבל נשים מברכות כל בוקר שלוש ברכות. אשר כינן לטובה, ולעסוק בדברי תורה, מלמד תורה למי ישראל. סתירה. סתירה שהרבה דנו בה. תירץ, אז יש כמה תירוצים. תירץ הגריז. בחידושי הגריז על הרמב״ם. רבי יוסף זאב זלויש. וכן הוא בספר אורח משפט של הרב קוק, הלכות ברכות התורה. שלנשים יש חובה ללמוד תורה בתור אמצעי. ולאיש יש מצווה ללמוד תורה בעצם. גם אם אין לזה השלכה. לכן אתה יכול, אתה צריך, חייב ללמוד קודשים וטהרות. אתה גם חייב ללמוד גיטין, כן, הבדיחה ידועה. אברכית, מה אתה לומד בישיבה גיטין? הבנתי את הרמז, נעלבתי. לא, זה לא. זה לא קשור. זה לימוד. אז האישה אין לה חובה ללמוד, היא רוצה, היא יכולה. אין לה חובה ללמוד בשביל הערך עצמו של הלימוד. אבל ודאי יש לה חובה ללמוד כדי לדעת את ההלכה, אחרת יחזור להלכה. אז למה אין מקום ללמד הלכה לבנות בגמרא?
כי היא למדה בבית, ראתה, ידעת כל הלכות. אבל עכשיו הבית התפרק. ידוע, לכן הקימו בית יעקב. אז זה הבחנה בין לימוד תורה בתור אמצעי ולימוד תורה בתור מטרה. רגע, אבל אם אני לומד מסכת שבת, זה גם מועיל לי למעשה, נכון, גם. אבל אני לומד בשביל הלימוד, לא בשביל הדעת הלכה למעשה. יותר מזה, הגריד סולובייצ'י היה מלמד, שולחן ערוך יורה דעה, הלכות, כשרות. היה פותח את השיעור, לא לחשוב שאנחנו לומדים הלכות כשרות. אנחנו לומדים לשם לימוד, נקודה. אבל כמובן, כתוצאה מזה דעה היטב הלכות כשרות. אבל זה לא אמצעי. רבינו הרב ציודה, במאמר תורה לשמה וארץ ישראל לשמה וצבאות ישראל חלק ב', אומר שללמוד תורה כדי לדעת מה ההלכה, זה גם לא לשמה. זה לשמה של הלכה, אך זה לא לשמה של התורה. זה הראשונים אומרים מה שאמרתי קודם. אל תחשוב שאין מצווה ללמוד קודשים טהרות, אתה טועה. צריך ללמוד את הכל. מכן לחיים עד עכשיו שני סוגי לימודים. לימודים שעוסקים בדברים עליונים, נשגבים, אדירים, עצומים. ולימודים, אפשר לקבל רמב"ם הלכות יסודי התורה. ולימודים שהם חשובים בגלל שצריך לקיים הלכה. למעשה, אם לא תדע, אם לא תלמד, לא תדע. אז כתוב בגמרא, סוכה, תודה רבה. בגמרא סוכה, דף כפב או משהו כזה. שרבי יוחנן לא מצא אותו איש, לא יודע, עוסק כל מיני דברים, אלא כל רגע רגע עוסק תורה. גם רשימה מה הוא עשה. תורה, משנה, גמרא וזה, בסוף. דבר קטן ודבר גדול. דבר קטן, הוויות אביי ורבא. כלומר ניתוחין של אביי ורבא להבין את ההלכה. דבר גדול, מעשה מרכבה. מה זה מעשה מרכבה? זה הנושא של הלכות יסודי התורה א', ב', ג', ד'. לא. א', ב' זה מעשה מרכבה, ג', ד', מעשה בראשית. סודות עליונים על, על ריבונו של עולם ועל הנהגת השם את עולמו. ואני אומר, בסוף פרק י"ד, אני אומר, חידוש, על פי רוב הרמב״ם אומר מה שכתוב בגמרא, אני אומר, שאין ראוי לטייל בפרדס, אלא מי שנתמלא קריצו לחם ובשר. ולחם ובשר זהו לידע ביור האסור ומותר וכיוצא בהן משאר המצוות. ואף על פי שדברים אלו דבר קטון קראו אותם חכמים, שהרי אמרו חכמים דבר גדול מעשה מרכבה ודבר קטון הוויה דבאי ורבה, אף על פי כן ראויים אין לקדימן שהם ישבים דעתו של האדם תחילה. קודם תהיה נורמלי, קודם תקיים הלכות, קודם שיהיה לך ראש הלכתי, ראש של מותר, ראש של אסור, ועוד שאין טובה גדולה שהשביע הקדוש ברוך הוא ליישוב העולם הזה כדי לנחול אחרי העולם הבא. על ידי הלכה בונים כראוי עולם הזה וזוכים לעולם הבא. ואפשר שידע עם הכל, כל אדם יכול ללמוד. גדול וקטון, איש ואישה, איש ואישה. בלב רחב ובלב קצר. אם כן, שני סוגי לימודים.
מעשה מרכבה, מעשה בראשית, סודות של אמונה בשם, ולימוד שמביא לידי מעשה. שאז פוסקים ראשונים אחרים. ויש צד שלישי ממה שראוי להביא כל מה שאפשר מהנמצאים בין העצמיים, עצמים, בין המקרים, במערכה של ידיעה. מראה אנחנו מרחיבים שכלנו במה שמוסיפים על כל פנים ידיעה וציור שכלי. אבל כן, ישנם לפעמים דברים שאין להם שום ערך חשוב מצד עצמם. לא חשוב בגלל א' ולא חשוב בגלל ב'. ומכל מקום ראוי לדעת אותם. מפני התועלת של שימוש השכל והתפשטותו בשלמות של הידיעה. אמנם אין להחליף העניינים זה בזה. כלומר, יש לימוד שלישי שמטרתו להרחיב דעתו של אדם ולהרגיל את השכל שלו לחשוב נכון. אז זה ישמש לו לאלף, זה ישמש לו לבית. זה צד שלישי. שאדם ידע, ידע הרבה דברים. מתמטיקה ופיזיקה ולא יודע, מטאפיזיקה ומוזיקה. ידע, ידע טונות של דברים. עכשיו אנחנו לא דנים כמה שעות, כמה זה. יש לזה ערך. כי זה מפתח לו את השכל. רמב״ם, 8 פרקים פרק ה', כל מעשה חיו שם שמיים, לפעמים אדם הוא לומד, חול, כדי להרחיב את השכל. וכן הרמח"ל בספר דעת תבונות קושיה. אז למה אין פה לימודי חול? א', הוא לא אמר שצריך ללמוד את זה בישיבה. תלמד בבית, תלמד בחדר. מצווה לצרצר נעליים, כן, שיהיו נקיות. בבית הכנסת, לא בבית הכנסת. זה לא בשביל זה. תירוץ בית. כבר יצאת ידי חובה בלימודי חול. מה שלמדת בישיבה תיכונית לכל החיים ולא עוד כמה גלגולים קדימה. טונות של לימודי חול. אבל בשירותים אסור ללמוד תורה. גם לעשות חשבון נפש, זה לא טוב, כי הוא מתגלגל לפסוקים, למאמרות. לכן בשירותים, אפשר ללמוד לימודי חול. אמנם יש שמחמירים, לא להכניס אותיות עבריות לשירותים. אבל זה חומרה. מן הדין מותר. אמנם נייר בית שימות של חרדים לא כתוב בעברית, אבל על הנורה כתוב בעברית. וכן הלאה. מן הדין מותר. רוצה להחמיר? אפשר להחמיר. יש גם ספרי לימודי חול בלועזית. לכן, זה טוב לדעת המון דברים. אבל ודאי זה לא עיקר. איך הוא אומר הרמב״ם? צריך ללמוד. שכחתי איך הוא קורא לזה. גיאומטריה של קונוסים. שכחתי את המילה בעברית אצלו. זה גיאומטריה מאוד מסובכת. מפתח את השכל. אדם לומד מדעים, יש לו שכל מדעי. אז הוא לא מאמין לכל מיני שטויות. זה חשוב מאוד. יש לו חוש, מדעי, ביקורתי, טוב מאוד. זה מועיל גם בכל דרכי הנהגות החיים. זה מועיל להכות אמונות תפילות. דוגמה של אמונות תפילות, החיסון מזיק. כן.
מעניין מאוד. למה? מת בחור בן 28, מת האישה בת 18, מת איזה. אז כמה מתו? 4. וכמה מתו מקורונה? 2.5 מיליון. אז מה אתה מבלבל במוח? מה אתה מבלבל במוח? כן, אבל כל נפש מישראל, וזה עשית. ומרגשים, והוא מת, עשה חיסון למחרת הוא מת. כן, יכול להיות, הכל יכול להיות. אבל צריך קצת שכל. אז אדם, יש לו שכל ביקורתי, שכל מדעי, זה גם עוזר לו בלימוד התורה, כמובן. יש גם אנשים למדו מדעים, ויש להם ראש לגמרי, עם דמיונות ופנטזיות, אנחנו יודעים. יש רופאים עם רפואה חלופית שלמדו רפואה, ויש להם תעודה של רופא אמיתי, והם אומרים כל מיני דברים מוזרים. ודאי. זה לא פטנט, 100%, שמי שילמד מדעים יש לו ראש מדעי. אגב, גאון מדעי המדעים, אנשי המדע, ניוטון, שלא רק היה גדול הדור במדע, אלא גדול דורות, טוב, במדע נפלא, אבל הוא כתב גם כל מיני שטויות, כולל על בית המקדש, וכולל על דמיונות, כל הניים. נכון? צריך תמיד לעמוד על המשמר ולהיות ביקורתי. יש שממציאים קונספירציות. אבל זה לא קיים קונספירציה. ודאי זה קיים. אז אתה רואה, מה אני רואה? 5% זה קיים, ושאר זה המצאות. ויחידה, שכל. צריך להשתמש בשכל. יום אחד הייתי בסוכה של הגאון הרב אברהם שפירא. אז היה בא תלמיד חכם אחד, מר שלום. אז הוא אמר אברהם שפירא שיש כזאת אמונה טבילה. לא לתפור כפתור על עצמו. כי זה גורם לשכחה. אני יודע למה אסור לתפור, כמה פעמים ניסיתי ותפר לי מטלית הקטן. אבל פעם הוא אמר ששאלו גאון גדול, האם יש דבר כזה? הוא אמר, מה פתאום אין שום דבר? אבל כיוון שזיכרון זה דבר מאוד מאוד חשוב, בכל זאת כדאי לחשוש. לא, שכל. זה פוגע בשכל, לא בזיכרון, בשכל. ושכל זה כל כך חשוב שכדאי להחמיר בזה. אחר כך הוא אמר לו אותו רב, שנה טובה, שנת שכל. כנראה הבין שהוא צריך להוסיף שכל. צריך שכל. בואו נקרא עוד פעם. יש צעד שלישי, שבעצם הוא לא חשוב מצד הנושא ומצד המטרה, אלא בתור אמצעי. עוד יש צד שלישי ממה שראוי להביא כל מה שאפשר מהנמצאים. זאת אומרת, כל הידיעות האפשריות, כימיה, היסטוריה, גיאוגרפיה, כמה שאפשר. היו גאונים שידעו את הכל. כמו הגאון וילנה. שפעם אמרו לרב אחד, זה מודרני בברלין, שהגאון מווילנה יודע מתמטיקה ופיזיקה, מטאפיזיקה וגם מוזיקה. הוא אמר, סיפור יחסידי. אמרו לו, תנסה. טוב, נסע לווילנה. אמרו, אני רוצה לדבר עם הגאון מווילנה. הגאון אין לו זמן לדברים. אבל אני רב של קהילה בסכנה. הביא לעצמו המלצה מזויפת שהוא רב
בקהילה באיטליה, הוא ידע גם איטלקית, השכלה רחבה. ואם לא יענו על כל 18 השאלות האלה, יגרשו את הקהילה. אמרו לגאון פיקוח נפש, פיקוח נפש ייכנס. אמרנו לרבנו, זה, וכתוב בצד, הרב הזה, צערי אומר, תמיד כותבים איזה ספר הוא כתב. ביאור מילים נרדפות. טוב, זה בשביל צריך לדעת, דקדוק. זה. גם המלבין כתב, המלבין הגאון עולם. טוב, אמר הגאון מווילנה, 18 שאלות. שאלה 1, 6, 8, 14, זה אותה שאלה. שאלה 2, 7, 23, זה אותה שאלה. זה אותה שאלה. סך הכל יש פה 5 שאלות, ואני אענה לאחת תשובה אחת על 5 השאלות. מצמץ בעיניים ולא הבנתי. תשאל לך עוד פעם. 1, 8 וזה. תשובה אחת. הבין. אמר לו הגאון מווילנה, אתה כתבת ספר המילים הנרדפות. כן. מה המילים הנרדפות לשמחה? גילה, רינה, דיצה, חדווה וכו'. הוא לא אמר דיצה. הוא אמר, לא אמרת דיצה? לא, זה לא לשון שמחה. אבל רש"י אומר שזה לשון שמחה. רש"י לא השכיל להבין. כשהוא אמר את זה, הגאון מווילנה סובב את ראשו, ולא רצה להסתכל עליו. צריך להסתכל פני אדם רשע. טוב, יצא. באו שני שומרי בית הדין. אתה ביזית את רש"י. אני לא ביזיתי. רק אמרתי שהוא לא הבין. כמו שאמרתי, ביזית. קשרו אותו לעמוד, וכל מי שעבר היה צריך, לא יודע, לירוק בו, להכות אותו. אבל הוא לא לקח את זה ללב, תאכפת כאה. חזר לגרלין. אמר, הוא באמת יודע. מתמטיק ופיזיק. מטאפיזיק, וגם מוזיקה. גם מוזיקה זה מפתח, זה מין הבנה, הרמונית. אם כן, עוד יש צד של אישי. ממה שראוי להביא, כל מה שאפשר מה נמצא. בין העצמיים, דברים עצמיים, 2 ו-2 זה 4. בין המקרים. נפוליאון נפל בקרב בגלל סיבה זו, במערכה של ידיעה. וראי אנחנו מרחיבים שכלנו. במה שמוסיפים על כל פנים ידיעה וציור שכלי. כל ידיעה שכלית, כל ציור שכלי, ציור הכוונה, תיאור, ניתוח. אבל כן יש לפעמים, לפעמים. א' וב' זה לא לפעמים. זה לפעמים. איך כתוב בשולחן ערוך, ברמה, חול, ללמוד, ארעי, ארעי. שאין להם שום ערך חשוב מצד עצמם, לא בגלל נושא הנלמד, ולא בגלל המטרה. בכל מקום ראוי לדעת אותם, מפני התועלת, אמצעי של שימוש השכל והתפשטותו, בשלמות של ידיעה. שני דברים, אדם יודע דברים, זה עוזר, ואדם מפתח את השכל. זה עוזר. אבל אמנם אין להחליף עניינים זה וזה. זה לימוד תורה וזה עזר. וכן, בחלקי הלימוד של התורה עצמה, יש דברים שתלמודם הוא עיקר גדול מצד עצמו. כלומר, זה נושא חשוב. אני חייב לדעת אם מותר להתקלח בפורים, בתנית אסתר. זה נושא חשוב מצד עצמו. ויש דברים שהחקירה בהם היא חשובה עוד יותר מערך המעשה. מפני עצם עבודת העיון בהם.
מה שנקרא לימוד באיום. זה לא כדי לדעת את המסקנה, לא יודע מה המסקנה. בגמרא כמעט אף פעם לא כתוב מה המסקנה. אנחנו יודעים להסיק על פי כללים, כלליים ומקומיים, אבל פעמים כתוב בגמרא הלכה, אומרים הראשונים, זה לא בגמרא, זה תוספת של תלמידי המוראים שנקראים רבנן סבוראים. פעם נתתי שיעור, זוכר, ועיון. לא יודע איזה שיעור. נכנס בן אדם, תקשיב, כן. בסוף השיעור אמר לי, נו, מה אני? אז מה החלטת? מה אני החלטת? הסברתי, זה שיטת הרמב״ם, וזה שיטת הרשב"א, הסברנו. ומה דעתך אישית? מה זה מה דעתי אישית? אין לי דעה אישית? אין לך דעה אישית. תסתכל עליי בזלזול. הוא לא מבין מה זה לימוד בעיון. החקירה, ההתעמקות, מפני עצם עבודת העיון. הרי לא תהיה כהנת כפונדקאית. כל דבר חשוב עוסקים בעיון. אדם קונה טייפ, הוא קונה בעיון. חזק, טוב. אדם קונה נעליים בעיון, אדם מצביע בעיון, אדם לומד מתמטיקה בעיון, הכל בעיון. והתורה, שהיא נשמת אפינו, לא תהיה כהנת כפונדקאית. וראי כל דבר של תורה. אפילו דקדוק קל, פרטי לחתי קטן, בנהגה ישרה, לא חייבים, אבל טוב וראוי. יש לו ערך חשוב. ועל כל פנים, בהלכות קלות, ענייני דרך וכדומה, את מה זה דרך ארץ? תאכל נקי, ילכות דרך ארץ בשולחן ערוך, אחרי ילכות סעודה ואוכל. אל תצעק. יש לומר שהתלמוד בהם נערך בחשיבות עוד יותר מהמעשה. כל האוכל בשוק דומה לכלב. בסדר, אל תאכל בשוק. אז יש חקירה. למה אסור לאכול בשוק? כי זה נקי, כי זה לא נקי, כי זה מפריע לאנשים, כי זה לא מפריע לאנשים. ומה אם הוא במסעדה שיש לה... חלק על המדרכה, כן, לא הוא ברכבת, הוא באוטובוס, הוא דבר, דבר. החקירה מאפשרת להבין מה הסברה. יש לומר שהתלמוד בהם נערך בחשיבות יותר מהמעשה. פעמים דנים בגמרא בסוגיות כבדות מאוד, אם זה גט, זה לא גט, גרוש מגורשת, פעמים דנים בדברים. שהם צדדים בחיים, אפילו דרך אגב. אבל, אז זה יהיה ככה, זה יהיה ככה. אבל נושא קשה לעצמו ומוק. האם קידוש לבנה, שלושה ימים אשכנזים, שבע ימים ספרדים? חכה שבע ימים לחכו. ואם היו עננים ולא היה קידוש לבנה, ולא אכלו, לא אכלו. בצפון, פעמים נמצא. לא קרה אסון. אבל ההתעמקות, או... אם כן, על כל פנים אינו נופל בערכו מלימוד דבר שאינו נוגע כלל למעשה, וגם נושא אינו חשוב כל כך. יש לו חשיבות מעשית זוטרה. אבל קודשים וטהרות אין לזה היום בכלל שום חשיבות מעשית. פה יש קצת חשיבות מעשית. וגם אם נושא אינו חשוב כל כך, אלא מפני חשיבות עצם עסק ידיעת האמת וגרוע. וכן, קודם למדנו שיש שלושה לימודים. יש לימודים של נושאים עמוקים מיליונים קדושים, אמונה בשם. יש לימודים עם השלכה מעשית, ש"ס פוסקים לדעת מלאכה. ויש לימודי
חול, שעניינם להרחיב את הדעת. מצטרפים. שלושה. וגם בלימוד תורה יש שלושה. יש לימוד עליון נשגב טהור של תורה. יש לימוד עם השלכות מעשיות. ויש לימוד לשם לימוד. עיון, חקירה, העמקה, צדדים, חקירה. משתמשים בביטוי תמיד. חקירה, חקירה. משלוח מנות. למה לשלוח? חקירה. כדי שיהיה לו מה לאכול. לא, כדי להרבות אהבה ואחווה ושלום ורעות. מה יהיה הדין אם הוא מביא משלוח מנות, והבן אדם לא יודע ממי הוא קיבל? יצא או לא? שמתי לו, בלי פת. אם זה כדי להרבות אהבה ואחווה, זה לא מרבה אהבה. אם זה כדי לאכול, הוא אוכל. אולי זה כן מרבה אהבה, אבל כאן. מה יהיה הפוך? המקבל יודע ממי הוא קיבל. הנותן לא יודע למי הוא נתן. הוא אומר לבן שלוקח את זה, תעשה. עם הפתק שלי. אם זה בשביל הסעודה, סעודה. אם זה להרבות אהבה ואחווה, זה מרבה אהבה ואחווה אצל המקבל, כי הוא יודע מי נתן. אבל זה לא מרבה אהבה ואחווה אצל הנותן. מה זה להרבות אהבה ואחווה אצל הנותן? כן, מן הנותן, נותן, וזה הוא יודע. אולי כן, אולי לא. אפשר לכתוב כרכים שלמים על החקירה הזאת. די, נו, מבלבל במוח, תן משלוח מנות, וזה כל הפורים מהבוקר עד הערב, הוא דן בזה. האם צריך לשתות יין, או אפשר כל משקה? רש"י אומר יין. כל משקה. אם המטרה זה לבסומה, כל משקה. אם המטרה גילה שהנס נעשה ביין, יין. חייבים יש לבסומה עד שלא ידע. זה שיעור לפטור או שיעור לחיוב? מה זה שיעור לפטור? כשהגעתי עד לא ידע, אני מפסיק לשתות. נח קצת וזה, ראש צלול, שותה שותה, עד לא ידע, או אולי לא. זה נקרא שיעור ל... חיוב. מבלבלתי. שיעור לחיוב, הגעתי לזה. שותה, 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 הגעתי, עד לא ידע, גמרנו, כל היום לומד פה. זה נקרא שיעור לחיוב. אני חייב להגיע ללא ידע. שיעור לפטור, אני לא חייב להגיע ללא ידע. אבל אם אני מגיע, אני פטור. הגעתי אל הידע, פתיר. הראש צלול, אתה חייב לשתות. אתה חייב לשתות כל היום נון-סטופ. אבל אם אתה מגיע לידע, סטופ. זה שיעור לפתיר. השפת אמת פוסק שיעור לפתיר. גם הרב קוק. בפורים, הוא החזיק כוסית קטנה, טיפה. טיפה. כל היום הוא שותה. הוא אומר כוסית כל היום. לפעמים מצת סוכריות יין. יש דבר כזה. אז כל היום הוא שותה יין. אבל הוא לא מגיע עד לידע. די, תשתה ודי נכנס. כל הלכה. אפשר חקירות נשגבות. ואף על פי שזה לא נושאים עליונים שקשורים לדביקות אלוקית. וגם לא הלכות מעשיות כל כך. אבל
עצם העיון הוא חשוב. מפני חשיבות עצם עסק ידיעת האמת ובירורה. סגרנו את ההקבלה. אז קודם אמרנו, עליון, הלכתי, חול מרחיב. עכשיו אמרנו, עליון, הלכתי, העמקה. חלק שלישי של הפסקה שלנו, הוא חומו שנמצא בלימודי חול, של פרטים היסטוריים, וכן ידיעות השפות, גם העתיקות וכדומה, שכל לימוד שכללו מועיל, גם כל פרטיו הם השלמת ותוספת להדר השכל. מזה התדן, חלק רביעי. קל וחומר, כל דבר פרטי של תורה שלמה שלנו, כמה יקר וחביב צריך להיות. הוא חוזר לנושא הראשון, מה שמרחיב את הדעת. טוב, לימוד היסטוריה זה מרחיב את הדעת. למדת היסטוריה? כן, ודאי. בשנתיים האחרונות למדתי ספר תמצית חצי שעה. לא, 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 לא. צריך לדעת פרטים בהיסטוריה. אתה לומד פרטים, זה עוזר לך להבין דברים. היסטוריה של עמים וכו'. וכן ידיעות השפות. מה זה מועיל לדעת את השפות? גם עתיקות. יוונית ישנה. מה שמדברים עכשיו ביוון זה לא אותה יוונית. או לטיני. מה שמדברים עכשיו באיטליה זה לא לטיני. כמה פעמים נסעתי לארץ, דרך איטליה, אני לא יודע מיטה באיטלקית, אבל לטינית למדתי בית הספר, שש שנים. אז הייתי פונה לאנשים ברחוב בלטינית. וזה מטורף, מאיפה הוא צץ? יצא ממוזיאון? אני לא יודע מאיפה הוא צץ. הבינו מה שאני אומר. כמובן, לא כל המילים יש בלטינית, אז איך אומרים, כמו שיש לעברת מילים, אז ליטנטי מילים. זה עוזר, שפות עתיקות. איך כתוב בתורה? שימונה המורים, אומר שם רש"י, כי ביוונית מורים זה זה. מרפד ליוונית. משה רבינו דיבר יוונית, אז יש דרוש. בתורה, התלמיד הוא פחות מהרב. במדע, התלמיד יותר מהרב. כי הוא למד מה שהרב מלמד, ועוד התקדם במדע. ואתם חושבים שאתם יודעים יותר מרבותיכם. אז אתם יוונים. צילת ישרים הוא מביא. הן יראת השם מחוכמה. כי ביוונית הן זה אחד. אחד יחוכמה יראת השם. מה זה ביוונית? הוא דיבר יוונית? שלמה המלך? וגם בכל השפות זה ככה. באנגלית one. בלטינית uno. בצרפתית un. קוראים לזה נון אפית. un. שמתקשים בגיטין, אחד קוראים לו ז'ן, אתה כותב ז'ן, זה לא ז'ן, מתקשים בגיטין איך לכתוב נון אפית. אותו דבר, זה דומה להן, אבל זה יותר חריף מהן. הן יראת השם מחוכמה, כן יראת השם, לא, אחת. כלומר, המילים האלה בלועזית, שכחתי, בגרמנית, אין. דומה, אין, אין. לא יודע כל כך הרבה שפות. זה יותר חריף. אתה רואה?
לפעמים שפות עתיקות זה עוזר. וכדומה. למה? שכל לימוד שכללו מועיל, גם כל פרטיו הם השלמה ותוספת להדר השכל. באופן כללי לדעת היסטוריה. תראה נפוליאון, איזה ישיבה הוא למד. לא, הוא גוי, הוא גוי. אתה צריך לדעת מה הוא עשה, מה הוא נכשל. זה עוזר. הייתה מחלוקת גדולה מאוד בין חכמי רוסיה. בעד נפוליאון, נגד נפוליאון. וכן הלאה. גם פרטים הם חשובים. עכשיו חלק רביעי שמקביל לשני. ומזה אתה דן קל וחומר על כל דבר פרטי של תורה שלמה שלנו. כמה יקר וחביב צריך הוא להיות. כל פרט קטן, כל משנה ברורה, סימן קטן ת', שער הציון, אות ג', הכל הכל חשוב. טוב, יש מקורות בסוף. מי שרוצה אגב לדעת מקורות בסוף, בספר שלי שנקרא שכחתי. לבן גבוה, אורות התורה. אז כל המקורות נפתחו. הספר הזה זה ספר מיוחד. זה סיכום כל פסקה. בפיתוח המקורות. כתבתי בשיעור א', כי למדתי, אחרי שגומר את הפסקה, כבר לא יודע על מה הוא דיבר. דיבר דברים מיליון נשגבים, אז רשמתי לי סיכום. וגם בסוף מפתח. טוב, זה כתבתי בשיעור, וגם המקורות, רוצה להבין מה כתוב שם. הוא אומר פה, לימודו וזה, עיין, דרך אחרת, זאת הפרק, מה אני, אני לא יודע מה זה ועוזר. אוצר הגאונים, פסחים, גופסיות, אני מגיע על פה. לכן רשמתי. לכן זה מתאים לשיעור א', אבל גם מותר בשיעור ב', או בשיעור מינוס א'. טוב, הבנו. פרק חשוב. עד כאן, סיימנו. בעזרת השם.